יש אנשים שמרגישים חופשיים רק במקום אחד. מקום שבו הם יכולים להיות מה שהם רוצים באמת. מקום שבו המציאות והדמיון מתחברים לאחד. המשחק. שלום לך. היי מיסלי. לא היית פה מאז אתמול בשעה 6? כן, היה קצת לחץ, אבל אני פה עכשיו. מה תרצי לשיר? משהו רגוע? משהו יותר פן? בא לי קצת להשתחרר. יש לך משהו מתאים? יש לי משהו במיוחד בשבילך. בקצב הוגה את כל הגוף ואז מתחשק באוויר לעוף נגן ברוך מנגינה יפה נוגעו הצליל של האהבה בוכה שם בלילה סנט לואי בלוס שירים שהיו אז תמיד יהיו מעלה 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 עם כל השירים והמנגינות מעלה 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 שירו עוד ועוד מעלה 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 כל הצלילים מנגנים אותך שיר מהלב שיר יפה כמוך מעלה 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 צריך עזרה עם הכיסאות. את עוד פה במשחק הזה? סליחה, אבא, אני באה. זה הבאולינג בר, המקום של אייל. וזאת נועה, הבת שלו. פעם, הבאולינג בר היה המקום הכי מצליח בעיר. היום, איך אומרים? קצת פחות. את שרה כל כך יפה. לא חבל לבזבז את זה על משחק. די, אבא. בואי, תשאירי פה על הבמה. היום בערב. אולי זה יביא לנו לקוחות. יהיה קל היום, את תדאג. איך לא יהיה קהל אם הולכים להגיע לבאולינג בר זמרים מהטופ של הטופ? צלמי אותי, נועה. זה אורל, הוא הטבח של הבאולינג בר. אבל לא, יש חלומות אחרים לגמרי. בואו נקבל את עומר אדם! תוציאו רגע טלפונים, פתחו את הסטורי, רגע. בואו נקבל את ריטה! וזה יבוא, עד זאת תהיה. בואו נקבל את סטפן לגר! לזוזגינת. כפרה, כפרה, אם אני ביבי ואתי שרה. אורל, תעשה לי טובה, תיכנס למטבח ותתחיל לעשות חיקוי של טבח. נועה היא לא היחידה שבורחת מהחיים אל תוך המשחק. בפנימיה, לא רחוק משם, נמצאת עדן. בלי משפחה, שנה אחר שנה. בין האצבעות, בין המבטים, בין המקומות שלנו, המסומנים באהבה. בין החלומות, בין השושנים, בין האהבות שלנו, בימים יפים של אגדה. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט. קיץ, חורף, סתיו, אביב, עוד שנה אחת. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט. קיץ, חורף, סתיו, אביב, עוד שנה אחת. מה את עושה? את לא רואה שהיא מנקה כל היום? זה
זאת שירה, החברה הכי טובה ואולי היחידה של עדן מהפנימיה. מחלקים חבילות מהבית. באות? עדן ושירה הן לא הבנות שמקבלות חבילות מהמשפחה. בין המשפחה, בין הידידים, בין האנשים שאנו רק איתם רוצים להיות תמיד. בין הזיכרונות שנאסופים, בין המלחמות שלנו למען העבר קיבלת מההורים שלך? מלא שוקולדים. כי אחותי הביאה לי גם לקים הורסים. תדאגי. כשנצא מפה ואתי זמרת מפורסמת, אני אשלח לך כמה חבילות שתרצי. חיים שלי. היי בנות, מה קורה? יש לי שאלה. זה גפן. עוד נער שהתגלגל לפנימיה. ושירה קצת מחבבת אותו. מחבבת פלוס. אני פשוט בתורנות מטבח עכשיו, אז אולי מישהו רוצה לבוא לעזור. אני. קול. תבואי, שירה. כמה דקות? יותר קוראים לי. בין היממות, בין הרגעים, בין החגיגות שלנו, בין הכישלונות והשמחה, בין האוהבים, בין השמשות, בין האצבעות שלנו, מחזיקים איתך וגם איתך. אז מה? מה? אתה יוצא הביתה בשבת? לא, איזה הבית? הבית שלי זה פה. אני גם לא יוצאת, נוכל להישאר ביחד אם אתה רוצה. אוקיי. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט. קיץ חורף, סתיו, אביב, עוד שנה אחת. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט. קיץ חורף, סתיו, אביב, עוד שנה אחת. לאן זה עדן? אני תכף גם. זה עוד פעם המשחק הזה שלה. היא מכורה הזה. חושבת היא זמרת זאת. וואו. שלום ששנים 22. איזו בחירה? איזה לוק? יש לי בדיוק את מה שאת צריכה. 3, 2, 1, play! Yeah.
סליחה! אז אתם בטח כבר שואלים את עצמכם, מה זה המשחק הזה? אז תכירו את טלי. הבחור עם העניבה האדומה שצופה כרגע בסרטון של החתלתול החמוד שקפץ בטעות למכונת הכביסה. איזה חמוד החתול? אתה פותר. אם אני אתפוס מישהו באמצע העבודה, צופה בסרטון או קורא חדשות או לא עלינו, גולש באתר קניות, שמלה מהממת, פותרת. זה הסוף שלו, קפיש? החברה בעצם שייכת לאבא של טלי, אבל הוא מסתובב בעולם בשנים האחרונות, וטלי מנהלת את החברה ביד רמה. יד רמה פלוס. קורניק, איפה אתה? כאן. אוי! וזה קורניק, העוזר הנאמן של טלי. אני לא מצליחה להבין משהו, קורניק. יש לנו משחק מאוד מצליח עם... כמה משתמשים יש לנו? 1,180,500. שקט, קורניק. מיליון וכמות משתתפים שאמרת. ובכל זאת, אני לא מבינה איך אנחנו לא מרוויחים שקל מזה. זה לא מדויק, אנחנו מרוויחים יפה. שקט, קורניק. למה כל ילד עם נזלת שמוריד לטלפון המטופש שלו את המשחק שאבא שלי המציא, לא משלם לי כסף? אבא שלך רצה שהמשחק יהיה בחינם. שקט, קורניק. אבא שלי. אבא שלי לא פה עכשיו, אני מנהלת המשחק. את ואחותך. אתה רואה פה את אחותי? כי אני לא רואה את אחותי, אתה יודע למה? כי עסוקה בלהציל קואלות באפריקה. אני לא בטוח שיש קואלות באפריקה. שקט, קורניק! אז ככה, עשיתי תחקיר. כן. מסתבר שלפני שאבא שלך נסע, הוא שתל בתוך המשחק... קוד. קוד. קוד סודי. מי שיגיע ל-10,000 נקודות יקבל את הקוד, ואז הוא יוכל להשתלט על המשחק ולעשות בו מה שהוא רוצה. תגיד, קורניק. עשרת אלפים נקודות, אני עושה את זה בדקה! את? אמרת כרגע שאני לא מסוגלת לשיר? אני? לא, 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 מה פתאום? קורניק אמר שאני לא מסוגלת לשיר. כל המנהלים לחדר ישיבות. יאן! יש אישה גדולה מהחיים. יש חושים שיש רק לה. שקט, קורניק. יש קסמים ויש ימים קשים ובמה שהיא כולה שלה למה להבין ולהיברים כן, אני אימפריה אם את רוצה להשיג את הקוד, את צריכה להשתמש באלה שמכירים את המשחק הכי טוב. עשי לי תחקיר קטן. אלה שלושת השחקנים המובילים. נועה, עדן, וזה שחקן שהתברג לאחרונה לשלישייה הראשונה, איתי. קורניק, עבודה טובה. עבודה טובה. זה איתי. יש לו חנות מוזיקה, כלי נגינה, קצת תקליטים מיוחדים. וגם הוא מבלה הרבה במשחק. אז תקשיבי, את כל מה שרציתי כבר לא מעדיף להיות לבד אני נשבע לך זכיתי וכמה חיכיתי איתך בלי לשתות קצת מסוחרה עם הקירות אצלי בבית רק יחלו קצת לדעת אולי היו אומרים לי אהבה זה ממכר מתאים לי לחלום אותך בכל לילה רק להיות איתך את מי את אוהבת? אני שואל אותך תגידי מה קורה לי אני כמו מטורף את חושבת איך את יודעת בדיוק מה זה עושה לי תגידי שקר לך תגידי שבא לך אני פה איתך אוסף לי רגעים שלא שם תגידי שטוב לך אני פה איתך
אש בעיניים וחבר לבינתיים היא אומרת שאולי נחליף כמה מילים אז אני אומר לה בייבי אני לא עובד במייבי משחקת אותה קרח אומרת לי בטח אולי נפנה את השטח גירה ושש בשבינה בולגרית עבדי החזורים בטירוף היא רק קורצת אליי ואומרת וחם לי בכל הגוף את רוצה לשגע אותי הולכת ובאה זה בעייתי צממורת ביום הכי חם בשנה צבעים שזרקת לגור איך הם יפים אני זז בטירוף שמיים ברוטים כיסות השכונה כמה זמן אתה פה? מספיק. זה שיר יפה. יש לו ארבעה בתים וחמישה פזמונים. אתה מתכוון שגם אני שיר יפה, אה? זה דניאל. הוא עוזר לאיתי בחנות. שלום. אני מחפש תקליט של צביקה פיק עם השיר מת אב ומת נאוי. נאסף תשרי. סליחה? ככה קוראים לשיר. נאסף תשרי. אוקיי. פשוט לא יאמן. אין דבר במוזיקה שהילד הזה לא יודע. אתה יודע שמי שכתב את השיר זה בעצם המשורר נתן יונתן? לא, לא. וצביקה פיק גם זכה בשיר השנה וזמר השנה ב-1978, okay. וב-1979, וב-1980. הידעת שבסך הכל ארבע פעמים הוא זכה בזמר השנה ברצף, גם וואו. זכה באורוויזיון עם שיר שהוא כתב בשם דיבה. הוא היה שופט בכוכב נולד חמש שנות ושיחק כדורגל בהפועל יהוד שזכתה בגביע המדינה. כדורגל, באמת? אבל בעיקר עשה הרבה מוזיקה, ובהופעות שלו תמיד הופיע בלבוש סגוני ומעניין. אגב, לבוש החוצה שלך מעצבנת, הוא עושה לי סחרחורת. מה? סליחה? לא, לא, הוא לא התכוון. זה דניאל, הוא תמיד אומר את האמת. הוא שם לב לפרטים שאנשים אחרים לא תמיד שמים לב אליהם. ומה? הוא על הרצף האוטיסטי. הוא רגיש למראות, הוא רגיש לצלילים, הוא רגיש לתחושות, ויש לו גם חוש טעם טוב. נראה לי, החולצה שלך לא... מעצבנת אמרת. כן, יש לי תחושה באמת שהיא לא משהו. תודה שאמרת לי. זה בסדר אם אני אסתכל קצת? בכיף. תודה. יפה מאוד, דניאל. אח, די, די, די. איי, איי, איי. מה אתה דוחפתי, מה, אני עגלה בסופר שלך? די, תשתלט על החבר שלך. מה עשיתי כבר? כולה הייתי כדור באולינג, די. תראה. קבלו את זה, אתגר הבאולינג. מצחיק, ילין, מצחיק. אני מתנצל, זה לא יקרה שוב. אז הרעה האחרונה, תשמור עליו. מה עובר עליך, תגידי, אתה גנוב? מה אתה רוצה? אני באתגר מגדלים עכשיו. זה לא מעניין אותי, שבוע הבא אתה מחפש עבודה ומפסיק עם השטויות שלך, קווין. תגיד, היית אצל אמא שלך בבית חולים? איך היא? אותו דבר, אין שינוי. אל דגן, בטוח שהכל יהיה בסדר בסוף. או, הגעת, תודה לאל. זה מרגי, אחד המלצרים בבאולינג בר. מדי פעם הוא גם אוהב לשיר על הבמה. והוא ונועה די מחבבים אחד את השנייה. מחבבים פלוס. היי, איחרת. היי. אז מה, אתה עולה לשיר היום? יש מצב. דווקא יש לי איזה שיר חדש שכתבתי. נו, בוא נשמע. באמת? רוצה לשמוע? אם בא לך. יאללה. גם אם זה עוד שיר אהבה בנאלי וואלה, לא אכפת לי, לא, לא, לא חם פה מדי, וכולי בהיי תגידי מתי, את תבואי אליי בחור לאדום שבא לחיים החיים לפניי ולוואי לוואי שרק איתך אז בוא ונטוס למדריד למלא בתמונות התפיל מאוהב בך בקטע מפחיד כמה בא לי להגשים לך את מה שרציתי ולא משנה מה תגידי שזה הורג אותי אני לא אני אז בואי נשאר הלילה אני לא אני את מה שמאזן אותי אם אין אותך אז אין אותי את מה שמאזן אותי אם אין אותך אז אין אותי בייבי יש פחד כל מה ש... גבר אמיתי רק רוצה אז רק תגידי לי שאת באה איתי כי אם אין אותך אז אין אותי אני לא אני אז בואי נשאר לילה
אני צריך פה? אני מנהלת משמרת. יופי. אז את יכולה לנהל פה מצטפוז עם סוכות? וזאת אנה, היחצנית הכי חזקה בארץ. זה היה... סביר. אה? את... אנה. איזה אייל אחד הזמין אותי לפה. כן, זה אני. מרגי, זאת אנה. אני ביקשתי ממך לבוא כי חשבתי שאולי את יכולה לעזור לנו להרים את המקום הזה. להרים? כן. הווייז לא מצא את המקום הזה. עם מנוף לא תצליח להרים אותו. כן, אנחנו עכשיו בתקופה קצת קשה. בנות, היינו פה? אתה שר לא רע, אבל אתה צריך להכניס קצת יותר... מה? בתקווה שתבין את ה... השמש של פרץ' קורעת את הים ואני מפליגה בתוך הקרקופים לאן שיקחו האורות אני שם עם הלהקה ליסטיק ושר דאווין כי בא לי לרקוד, בא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים, בא לי בלילות בא לי לצחוק כי בא לי לרקוד, בא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים, בא לי בלילות בא לי לצחוק הבנת? מה זה? זה היה מדהים, זה מטריף. בבקשה, את בטוחה שתוכל לעזור לנו? אני יכולה לתת לך עצה? כן. תפתחו פה פיצה. אנשים אוהבים פיצה. ואתה? יש עכשיו מסיבה בריבנדל. כדאי לך לבוא. אני לא יכול, פשוט אני במשמרת. טוב, אם אתה מוותר על מסיבה עם מיטב המפיקים בארץ בשביל להיות פה, אז... לא, פשוט צריך לשאול את נועה, אם את משמרת. דיברתי איתה. היא אמרה שזה בסדר. גם לא אכפת מהקריירה שלך. אוי, שזה חמוץ. אתה בא? תלך. גם ככה לא כדאי שיהיו יותר מלצרים מלקוחות. תלך. איפה הם? הלכו. גם מרגי? כן. הלך עם האנה הזאת. מה יהיה, נועלה? אני בטוחה שיהיה בסדר. מי זה איתי? אני. בשבילך. תודה. הערב עובדה, נספר את הסיפור של נועה. נועה שקיבלה מעטפה מוזרה בזמן שהיא נקטה את השולחן. עוד הקנה שוב, תודה רבה. מה זה? משהו מהמשחק שלי. מה, את באמת הולכת לפגישה הזאת? לא יודעת. ברור שכן, תלכי, מה יש לך להפסיד? יש לכם מושג מה אנחנו עושים פה? אבל אין לי מושג, נראה לי זה קשור למשחק. גם אתם משחקים את המשחק הזה? אני כן, אני הייתי כיתה 17. די, את מעולה. תודה, מי את? אני ששנים 22. די, אני חולה עליי. וואי, דימנתי את שתיכן אחרת לגמרי. ומי אתה? שרוף מאהבה. די! די באמת. וואו, שלושת האלופים שלי. קורניק, למה לא הצעת להם משהו לשתות? אתם רוצים משהו לשתות? לא עכשיו, קורניק. וואו, כמה אני שמחה לראות אתכם. שלושת השחקנים המובילים של המשחק שלי. נעים מאוד, אני טלי. אני המנהלת הבלעדית של חברת Play Enterprise, ואתם עוד לא יודעים את זה, אבל אני המלאך שלכם. ספר להם, קורניק. זה נכון, היא באמת... מדבר. תשמעו. אני יודעת ומכירה כל אחד והמצב שלו. נועה, אני יכולה לעזור לאבא שלך עם העסק שלו, שהוא לא כל כך מצליח. עדן, אני יכולה לעזור לך להפיק אלבום, ואז תוכלי סוף סוף לצאת מהפנימייה הזאת. ואיתי, אני יודעת על אמא. אני יכולה לשלוח אותה לטיפולים מוקרתיים בשוויץ. אמרתי מלאך או לא אמרתי? אמרת? טוב, אנחנו לא ילדים, אז תגידי לנו מה את רוצה מאיתנו וזהו. יפה, בחור חכם, קורניק. אתה צודק, אני עוזרת רק למי שעוזר לי. אז ככה, מי שצובר 10,000 נקודות מקבל קוד. הראשון שהביא לי את הקוד, יזכה. נורא פשוט. איך, אבל אי אפשר להגיע ל-10,000 נקודות. זה נכון. שיחקתי את המשחק הזה מלא פעמים, אף פעם לא הגעתי ל-10,000. אז אם אתם רוצים שאני אסדר לכם את החיים, אתם תצטרכו להשקיע קצת יותר מאמץ. הלו, אמא. מה שלומך? את זוכרת שאמרתי לך שהכל יהיה בסדר? אז אני מטפל בהכל, ממו שלי. אל תדאגי. זכיתי, ממו שלי, כל מה שעשית תמיד היה בשבילי.
איך תמיד דאגת שיהיה לי הכל לקום לא ליפול אחי הממו שלי ממו שלי ואת מאמינה לה? לא יודעת, היא הייתה מה זה מוזרה ואת באמת הולכת לנסות, זה ממש קשה להגיע ל-10,000 נקודות יש לי בחיים שני חוקים אחד, זה לא לוותר בחיים והשני? לא לשכוח אף פעם את חוק מספר אחד. נו, אז יאללה, זריז, לפני שהשניים האחרים הצליחו לפנייך. היי, דקטס. אנחנו מבלות הרבה יחד בזמן האחרון. כן, מיסלי, אני חייבת לשבור את השיא שלי. השיא שלך הוא 8,886 נקודות. אני יודעת, אבל אני חייבת להגיע ל-10,000 נקודות. מסתבר שיש אצלך במשחק איזשהו קוד ואני חייבת אותו. קוד. אני מבינה. בשביל זה דברים צריכים לעשות קצת אחרת. איך אחרת? כמו טנגו. לפעמים צריך לבקש. את מתכוונת שאני צריכה לשיר בסגנון טנגו? כמו תיבת נוח. נסי לנחש. מה? אני לא מבינה. את יכולה להסביר לי בבקשה? אמרו לי שראו אותך באיזה מסיבה בחיפה בשעות הקטנות של הלילה איתו. לא צריך להגיע 10,000. די, באמת? לא מאמין לך. דווקא הייתי קרוב. לכמה נקודות הגעת? 37? עזוב. קח, תעשה אתה, נו. גם ניסיתי מיליון פעם, אני חייב לעשות משהו אחר. כשאין לי מושג מה. וואו, המשקפיים האלה כנראה מאוד מיוחדים, הייתי איתם כבר שעות. מה הקטע? זה קשור למשחק הזה שלי, אני צריכה להגיע ל-10,000 נקודות. נו, מה הבעיה? שפעם לא צריכתי להגיע ל-10,000 נקודות. אוקיי, ו... הדמות הזאת במשחק היא אמרה משהו מוזר על טנגו ועל תיבת נוח. נראה לי שזה רמז. זה סוג של חידה. מה זה אומר כמו טנגו? לא יודע, אני לא כל כך מכיר שיהיה טנגו, אבל... מה הכוונה בתיבת נוח? אולי משהו עם המבול? לתיבה נכנסו זוגות, לא? כן, וגם יש משפט כזה. צריך שניים לטנגו. אתה חושב ש... זה הפתרון. תגידי... ניסית להיכנס פעם עם עוד מישהו למשחק? האמת שלא, תמיד שיחקתי את זה לבד. אז בואי להיכנס שנינו. אתה תיכנס איתי? יש לך עוד משקפיים כאלה? שוב שלום, תקיטס, ושלום מתמודד חדש. זה חבר שלך? מה? לא, מה פתאום? כאילו... כן, זה כאילו... זה בסדר, הבנתי. נראה לי שיש לי משהו שמתאים בדיוק לשניכם.
הגעתם ל-10,000 נקודות. יש! אני גאה להציג לכם את ממציא המשחק. כל הכבוד, עשיתם זאת. אלופים. מיד תקבלו חצי מהקוד אל הטיליון של הצוואר שלכם. בשביל החצי השני, תצטרכו להגיע לעוד 10,000 נקודות. וזכרו, ביחד, זה כוח. ריל, זה הקוד! אני לא מאמינה, יש לנו חצי מהקוד! נו. אם את מחכה, בוא ניכנס להביא את החצי השני. לא, לא. מה לא? שני החבר'ה האחרים, עדן ואיתי, יש להם בעיות בבית לא פחות משלי. אני אתן להם להביא את החצי השני של הקוד, ואז האישה הזאת תצטרך לעזור לכולנו. וואו, זה יפה. בכל מקרה, זה היה כיף. שלום. היי, כאילו, מה את עושה פה? ללכת? פשוט, יש מסיבה בזיזי טריפו ויש מצב שתהיה שם במה פתוחה. אולי זאת הזדמנות בשבילך, אבל אם אתה מעדיף להישאר פה, אז... במה פתוחה? נמשיך את זה אחר כך, טוב? אין בעיה, בעצמך. כן, תמשיכו את זה אחר כך. כדאי שלא תשליט עצמך. לך ולמרגי אין. אחר כך. מה? אני הולכת להפוך את מרגי לכוכב. ואולי כדאי שהוא יסתובב במקומות קצת יותר זוהרים מכאן, ועם אנשים קצת יותר זוהרים מכאן. הלו, איתי, זאת נועה. נועה, לקיטס. טוב, עסקתי את הקוד. כאילו, חצי ממנו. בשביל החצי השני, אתה ועדן צריכים להיכנס ביחד למשחק. שנינו פה עכשיו, אני מול השקף. אף פעם לא אשכח איך הגענו אלינו. חלום קטן מתפשט בכל הגוף, זה כל כך מרגש, איך בי זה נוגע. כמו סירה על המים, כשהאופק רחוק, אחרי שנים אנחנו שניים לא נוכל לשתוק. כי יש עוד ללכת, לא נפסיק לקוות, פשוט כבר בא לי לצעוק. בואי וכנסי לי ללב, תיכנסי לי ללב, זה כל כך יפה לך. בואי, אני כאן לא עוזב, אני לא עוזב, האושר בפתח. בוא ותיכנס לי ללב, כנס לי ללב, תבין שזה הזמן שלנו. מה אתה מתעכב? כנס לי ללב. הגעתם ל-10,000 נקודות. אני גאה להציג לכם את ממציא המשחק. כל הכבוד. אני גאה בכם, שחקנים שלי. כעת יש לכם את הקוד המלא. זה נותן לכם כוח. כוח גדול. דעו להשתמש בו בחוכמה. איש! עדן,
את קולטת, עשינו את זה. לייף. המילה השנייה זה לייף. רי לייף. זה הקוד, אתם גדולים. הבנתם? ביחד אנחנו כוח, ברי לייף. אז כל מה שצריך לעשות עכשיו זה לקבוע עם הטלי הזאת ולתת לה את הקוד. לפעמים חלומות מתגשמים. איתי, אני מקדיש לך את השיר הבא. דניאל, אני חולה עליך. חולה? מה, אתה צריך רופא? קווין, תזמין אמבולנס. לא, לא, תירגע, הכל בסדר, אני בסדר. מי שאומר לך שהוא חולה עליך, זה אומר שהוא אוהב אותך. אה? אז טוב. אל תדאג, אנחנו נלך אליה, נביא לה את הקוד, בחיים שכולנו יסתדרו. אה? אל תדאג. ביי, איתי. ביי. ביי. אז את תתני לה את הקוד והיא תפיק לך אלבום? כנראה. די, מושלם, איזה מגניב. כן, רק תעשי לי טובה לדבר על זה עם אף אחד. ברור, הוא נראה לך. היי. מה קורה? אתה לא מבין איזה מגניב, הולכים להוציא לעדן אלבום, והיא הולכת להיות זמרת מפורסמת. השבילים שמובילים לארץ החלום נפתחים ומגלים את כל רגעי התום. אורות הכרך דולקים עכשיו לכל חדרי הלב. בתוך תוכי יש הרגשה של אושר מתקרב. זה מרגי, הוא איתי. כאילו, הוא לא איתי איתי, הוא רק בא איתי. כן, באנו ביחד. כאילו, לא ביחד ביחד, אנחנו לא ביחד. אנחנו כן? מה? לא משנה. וזאת שירה וזה גפן. אנחנו גם לא ביחד. זאת אומרת, לא כרגע. אולי גם אף פעם לא נהיה ביחד, אי אפשר לדעת, אולי בכלל יש לו חברה. יש לך? שירה, תנשמי. טוב, אנחנו הולכים לפגישה, אז תחכו לנו בחוץ. מה עושים? איזה בניין גבוה. אפשר לעלות לראות את הגג. יאללה. ואין לי. מה? חברה, אין לי. מגניב. מגניב. שירה. כן. חצי. בחור. תלחץ, קורניק, תלחץ. תלחץ, קורניק, תלחץ. תלחץ כבר, תלחץ, תלחץ, קורניק, נו! הם כבר פה? הם הביאו את הקוד? הביאו, מחכים לך במשרד. יופי, יופי, סוף סוף המשחק יהיה בשליטתי ואני יכולה לעשות איתו מה שאני רוצה. אני בטוחה שכדאי לעשות את זה. אבא שלי לא יזהה את המשחק אחרי שאני אטפל בו. הנה הם שלושת האהובים, הנהדרים, המוכשרים, הגאונים שלי ועוד מישהו שאני פחות מכירה, אם יש לי הכבוד. אני מרגי, אני איתה. כאילו, לא ממש איתה... שקט, קורניק! או איך שלא קוראים לך. בואו נחסוך בדיבורים. טוב, אז מי מכם אהובים יפים גאונים שלי מביא לי את הקוד? אז זהו, שכולנו. עבדו ביחד, הבאנו לך את הקוד. וניתן לך אותו רק אם תסכימי לעזור לשלשתנו. או, יש לנו פה עסק עם שלושה אנשי עסקים ממולחים. יש לכם מזל שאני במצב רוח נדיב היום. אז את מסכימה? בוודאי, אתם תקבלו כל מה שאתם רוצים. טלי, המלאך. טוב, אז קוד הוא בעצם. לא, אל תעשו את זה. אני הולך להרוס את המשחק. מה? מי זה האנשים האלה במשרד שלי שאני לא מכירה? הבטחה? זה נכון? מה פתאום? איזה שטויות. אבל לי, מה פתאום? תנו לי את הקוד. בכל זאת אני אתן לך את הקוד עד שלא תגידי למה את צריכה אותו. אני לא יודעת מה החברים שלכם שמעו, כן? אני בסך הכל רוצה להרוויח קצת כסף מהמשחק, מה קרה? איך בדיוק להרוויח? המשחק הולך לעלות כסף, היא הולכת לבקש תשלום על כל דבר. היא מתכוונת לעצור את השיר באמצע, ואם תרצו להמשיך, תצטרכו לשלם. אנחנו שמענו אותה. יש את זה בהרבה משחקים. היא גם הולכת להכניס נשקים למשחק. זה הולך להפוך למשחק מלחמה. מלחמה זה אחלה טרנד. אנחנו לא ניתן לך לעשות את זה. אתם לא תיתנו לי! אתה שמעת אותה? תקשיבו לי טוב. אני לא באמת שואלת אתכם, כן, עדן? מה, את לא רוצה להפיק אלבום? חבל, כי קורני כבר מוכן לשלוף את החוזה. אני אוותר, תודה. נועה, מה עם אבא שלך? עדיין מחפש אנשים שיקנו את העסק? לא, כי יש לי קשרים, את יודעת. המשחק הזה הציל אותי כל כך הרבה פעמים בחיים שלי. אם הוא היה עולה כסף, לא הייתי יכולה לשחק בו. אז גם אני אוותר. איתי, את אוהבת אימא שלך? שלא תעזי לדבר על אימא שלי, שומעת? אני
לימדה אותי ללכת אחרי הדברים הטובים בעולם, וזה בטח לא אצלך. חבל לי. רציתי שתכירו את טלי המלאך, עכשיו תכירו את טלי השטן. נורא מוגזם להקטין, לא ללחוץ. אולי עשינו טעות שהתפרצנו ככה למשרד. ממש לא. מזל שעצרתם אותנו. כן, משוגעת אז אתה לא רוצה לחשוב מה אתה עושה. טוב, כדאי שנחזור, בטח לא מחפשים אותנו. טוב, אני גובץ את אמא שלי לבית חולים. חבל, זה היה יכול לסדר לנו את החיים. נעים להכיר. חכו רגע. למה אנחנו צריכים שמישהו יסדר לנו את החיים? אנחנו יכולים לסדר אותם בעצמנו. תסתכלו עלינו. אנחנו כוח. הכי טובים במשחק, לא ככה? נכון. עכשיו אנחנו רק צריכים להבין איך אנחנו יכולים להיות הכי טובים גם בחיים. בדיוק. בריא לייף. בסדר, אבל מה אנחנו כבר יכולים לעשות? מופע. מופע? כן. תעשה מופע בבאולינג של אבא של נוק. כן, טוב, אם אתם שרים טוב במשחק, אתם בטוח שרים טוב גם במציאות. מופע יכול להרים את המקום של אבא שלך. ואת הכסף נעביר לטיפולים של אמא שלך. ואני בטוחה שנצליח להביא אנשים מהתעשייה של המוזיקה שישמעו את עדן שרה. אנחנו לא צריכים את המשוגעת הזאת. גדול, אני בפנים. חברים, המשחק האמיתי שלנו מתחיל. בואו נלחץ על הפליי. נתחיל לשחק פה כדי. שרק לא נפסיד במשחק. פליי, are you ready to go אבל? סטופ, אל תתבלבל פה אוקיי. כל החיים זה משחק. פליי פסטיגל, כמו במשחק, תנצחו בענק, להתחבר לחיים. פליי במשחק, הוא אלוף העולם, בחיים הוא טיפה נעלם, בואו נלחץ על הלב. פליי, מוכנים למשחק אמיתי? עכשיו זה הזמן האוהב. מה מריה? תני לי את זה אפילו לשנייה. רוצה לשמוע סוד, אני רוצה לרקוד. הגיע הזמן להתחבר. פליי פסטיגל. תתלו שם את הפנסים. איפה מכונת השן? כמה שהוא רגע יש לנו, נועה? לא מספיק, בינתיים רק 80, נקווה שישרו עוד. אז זהו, שאין 80. מה, היו ביטולים? אני הרגע בדקתי ויש 450 אישורי הגעה וזה רק עולה. איך זה יכול להיות? כי אני פרסמתי את זה בסטורי שלי. בכל זאת, מיליון עוקבים. את עשית את זה? בטח. אני עושה הכל בשביל המיוקד שלי. כדאי שיהיה לך משהו טוב לספר לי. הם בחזרות כבר שבועיים, המופע שלהם עומד לעלות ממש עוד כמה ימים. אמרתי משהו טוב. אל תדאגי, המופע שלהם לא יעלה בסוף. אני אטפל. אוקיי, are you ready to play? כולם, ידיים, למעלה, גבוה, באוויר, חוזרים אחרי! זה היה ממש טוב. בואו ניקח את הכל שוב מההתחלה, אוקיי? שלום. שלום. מי פה בעל הבית? אני, מה הבעיה? יש לנו צו סגירה למקום. מה?
מצאו אצלכם עכברים במטבח. מה? מטבח שלי אין סיכוי, אין מצב. המקום הזה סגור עד להודעה חדשה. אין מה לעשות, אבא. לפעמים צריך להרוס משהו כדי לבנות אותו מחדש. היי, סיס. אליאנה? מה? את... מה שלומך, אחותי? אבל איך... את לא עזבת... ותראי מה זה. חזרתי. כן, שכחתי לציין שהאחות של טלי זו אני. אז למה אני מופיעה במשחק בתור מיס אלי? האם באמת יסגרו את הבאולינג? האם עדן תצליח לצאת מהפנימייה? ומי יעזור לאמא של איתי? ומה יהיה עם נועה ומרגי? את הכל תגלו בקרוב. בינתיים, תלחצו פליי. פליי פסטיגל, כמו במשחק, תנסו בענק, נתחבר לחיים. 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 בואו נלחץ על הפליי, נתחיל לשחק פה כדי שרק לא נפסיד במשחק. החיים זה משחק. Are you ready to play? כולם, ידיים, למעלה, גבוה.